שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני משדר אליכם את התחזית האסטרולוגית היומית ל-5 ביוני מאתונה הוואן, מהוועידה הבינלאומית של הארגון הבינלאומי לאסטרולוגיה מקצועית. כיף ונחמד, מאוד מאוד נעים פה לפגוש אסטרולוגים ואנשים שאוהבים אסטרולוגיה מכל העולם, והאוכל היווני, סוף. בכל מקרה, ירח חדש בשמיים בתאומים, בצמידות לוונוס, נושאים של סיפוק, נושאים של מערכות יחסים, נושאים של אהבה, נושאים של הכנסה של כספים, מאוד מאוד חשוב שנתייחס אליהם נכון היום, כי תהיה להם השפעה לשלושת השבועות הקרובים לפחות. מרובה ליופיטר, נפטון, צירים, חשוב שלא נבקש יותר מדי במערכות היחסים שלנו או בכסף שאנחנו עושים. שימו לב, הצרכים שלנו מאוד מוגברים היום, וכיוון שיש גם מרובה לנפטון, אנחנו יכולים לחוש קצת לא מסופקים, אנחנו יכולים לחוש קצת דאון או בלי מספיק ביטחון. אל תיתנו לזה להתרגם לתוך מערכות היחסים שלכם, העסקיות והאישיות, ולשים ממש את הדרישות שלכם במקום שהוא חיובי ושהוא שקול ושהוא לא מונע מרגש, וזה ישתלם. יש לנו משושה לקרס בצהריים, מה שיכול להבטיח זמן דווקא נעים ונחמד שאנחנו מרגישים מטופחים ושהסביבה דואגת לנו, אבל גם מרובה לאיג'יה ומרובה לחירון. שימו לב לבריאות שלכם היום, לא לעשות שטויות, לא לאכול אוכל שהוא לא בריא בשבילכם, לא לסחוט את עצמכם רגשית, לא היום בשביל לעשות את זה. הירח שחור מרבע לשמונה בערב עד הבוקר, ועוד משהו חשוב אחד, יש את המרובה המשתנה הגדול בשמיים, האדמה זזה, זמן מאוד מעייף, דברים משתנים, אבל אנחנו צריכים לשמור את הרגש בצ'ק, לא לתת לו לשלוט בנו ולעשות את מה שאנחנו צריכים לעשות. והשמש וונוס צמודים צמודים צמודים, השמש הוונוס בליבה של השמש, במה שאנחנו קוראים קזימי, זמן לכוונן כוונות בכל מה שקשור למערכות יחסים, לאהבה, למשיכה של כספים אל תוך החיים שלנו וסיפוק יותר גדול. זה הזמן לקצור, זה הזמן לזרוע זרעים חדשים. שמש ונוס בקזימי יהיה ככה עד השמיני לחודש. לא לתת לזמן הזה לעבור מבלי לתכנן את החיים קדימה בנושאים הספציפיים האלה. תודה שהקשבתם, שיתחיל לנו שבוע טוב, להתראות.